בוויפ. שני חבר'ה. בגיטרה. כולם יודעים עכשיו תקופה קשה. למצוא תחפושת זו משימה לא פשוטה. מקוריות זה לא עניין של מה בכך. אולי הפעם תתחפש למשהו בלתי נשכח. זהו בלוז לחג מתוק חמוץ. תמיד אמרו לך יהיה פיצוץ. במציאות זה לא עומד בציפייה. זה לא נורא, בסוף תמצא את התחפושת שלך. בסוף היום הלכתי לחנות. ביקשתי למדוד תחפושת שהורסת את הבריאות. אמר לי המוכר, תקשיב לי גבר, זאת תחפושת לנסיכות, אתה אדם בוגר. אמרתי לו, מי נתן לך את הרישיון למכור? אני אתחפש לסינדרלה. תעוף מפה ואל תחזור, יא חמור. אז יצאתי בידיים ריקות. נמאס לי כבר להתחפש לנסיכות. אולי אפנה לממלכת החיות. אריה, שבלול, ארנב. אני מנמיך ציפיות. מה עוד לא חשבתי לנסות? ביבי? שרה? תאומות סיאמיות. כן. יודעים שזו תקופה לא קלה. אוזני המן כבר יש לי בחילה. התחפושת חונקת לי את הגרון. 120 מעלות של צלזיוס בתחתון. זהו בלוז לחג מתוק חמוץ. והוא תמיד מרגיש לי קצת מאוס. אני לא מבין מדוע זו בושה. להתחפש לעצמך זה פשוט נפלא. יש!